היי, בוקר טוב. מה שלומך? בוא ניגש לידיעה. רק לא סחור סחור. מוסכם? אתה בן אדם תרבותי, גם אני. שב. מה אתה חושב שזה? זוהי האצבע שלי. וזוהי האצבע הקטנה שלי. אני מנפנף את האצבע הגדולה שלי מול העיניים שלך. אני יכול גם להשתמש בשתיהן, או בזמן. כך. אני יכול לעשות כל מה שאני רוצה. אתה חושב שאני מטורף? אמא שלי חשבה כך. אתה חושב שזה מטופש לנפנף אצבעות מול עיניים של אנשים? אני מבין אותך מצוין. אתה אדם שמנת המשקל שלו גבוהה ביותר, אבל האם היית נוקט באותה השקפה אילו זה היה המגף שלי או הזין שלי? מדוע אני רדוף כל כך מעיניים? האם אני באמת רדוף עיניים? ייתכן. לא, לא, לא העיניים שלי. עיניים של אנשים אחרים. העיניים של האנשים שמביאים הנה אליי. הן פגיעות כל כך. הנשמה שלהן זורחת דרכן. האם אתה אדם דתי? אני כן. לצד מי לדעתך עומד אלוהים? אני הולך לשתות איזה לגימה. אתה כנראה שואל את עצמך איפה נמצאת אשתך. היא בחדר אחר. אישה יפה. האלוהים, זה היה טוב. אל תדאג, אני לא משתכר מהר. אתה ודאי שמת לב שאני הטיפוס הפטפטן. כנראה שאתה חושב שאני חלק מסידור רשמי, צפוי מראש, ממוסד. כלומר, אני מקשקש לי ידידותי, מרושל, אני פותח כביכול את כל הקלפים ברוח טובה, אפילו קלה ומשוחררת, שבו בזמן מישהו אחר ממתין בפינה, שותק, מופנם, מצונף, כמו נמר. לא, לא, זה בכלל לא כך. אני מנהל את העסק. אלוהים מדבר דרך הפה שלי. אני מתכוון לאלוהים של התנ"ך. למרות שאני דרך אגב רחוק מאוד מלהיות יהודי. כולם כאן מכבדים אותי. כולל אותך, אני מתאר לעצמי. אני חושב שזוהי ההתייחסות הנכונה. קום! שב! רוב תודות. תאמר לי, איזו אישה יפה אשתך, יש לך מזל. תאמר לי, אחת לדרך נדמה לי. אתה מכבד אותי, אני מתאר לעצמי. הייתי צודק אילו הנחתי כך? אני לא מכיר אותך. אבל אתה מכבד אותי. אני לא מכיר אותך. האם אתה אומר שאתה לא מכבד אותי? האם אתה אומר שהיית מכבד אותי אילו הכרת אותי טוב יותר? היית רוצה להכיר אותי טוב יותר? מה שאני הייתי רוצה בכלל לא קשור לעניין. דווקא כן. ועוד איך? שמעתי עליך כל כך הרבה. נורא נעים לי לפגוש בך. טוב, אני לא בטוח שנעים היא המילה הנכונה. צריך מאוד להיזהר בבחירת המילים המכונות. מסוקרן. אני מסוקרן. ראשית, מפני ששמעתי עליך כל כך הרבה. שנית, מפני שאם אתה לא מכבד אותי, אתה אדם מיוחד במינו. כל אחד יודע שקולו של אלוהים דובר מתוך הפה שלי. אתה לא אדם דתי, אני מתאר לעצמי?
אתה אינך מאמין באור המנחה של ההשגחה? אלא במה? כלומר, מבחינה מוסרית, אתה מתבוסס בחר הרע טוב. אתה מבין כאילו אכלת איזה חביתה רקובה. אני חושב שמגיעה לי אחת לדרך. אתה שותה וויסקי? שמעתי שיש לך בית מקסים, המון ספרים. מישהו סיפר לי שכמה מהבחורים שלנו ככה בעטו קצת והשתוללו, השתינו על השטיח כאלה מין דברים. נורא חבל לי שעשו ככה. אני ממש הייתי רוצה שלא, אבל אתה יודע איך זה. יש להם מחויבויות ואחריות כבדה, והם הם, הם, הם מרגישים באחריות הזאת יומם ולילה, כך שלפעמים הם משתינים על כמה שטיחים. אתה מבין, אתה לא טיפש. הבן שלך בסדר? אני לא יודע. או, אני בטוח שהוא בסדר. בן כמה הוא? 7 או משהו כזה? ילד גדול, סיפרו לי. בכל אופן, די טיפשי שהוא יתנהג כמו שהוא יתנהג, אבל הוא בסדר גמור, לא? אני לא יודע. או, אני בטוח שהוא בסדר גמור. על כל פנים אני אחליף איתו איזו מילה אחר כך, הוא נברר. הוא נמצא איפשהו בקומה השנייה, נדמה לי. טוב. אז מה אתה אומר? אנחנו חברים? אני מוכן להיות גלוי איתך כמו חבר אמיתי. אני אוהב מוות. מה איתך? מה איתך? אתה אוהב את המוות? לא, לא, לא שלך בהכרח, של אחרים, המוות של אחרים. האם אתה אוהב את המוות של אחרים, או לפחות אתה, האם אתה אוהב את המוות של אחרים באותה מידה כמוני? אתה תמיד משעמם כזה? אני הבנתי שאתה דווקא נהנה ממכות והנחתות טובות. בוויכוחים. מוות. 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 מוות, כפי שציינו הרשויות הכי מכובדות, הוא יפהפה. הוא הדבר הכי טהור, הכי הרמוני שיש. מגע מיני זה כלום בהשוואה אליו. אם כבר מדברים על מגע מיני, האם היא מזדיינת? או שהיא אוהבת? אתה יודע, אתה יודע מה? מה היא אוהבת? אני מדבר על אשתך, האישה שלך. אתה מכיר את הבדיחה הזאת? היא מזדיינת? האם היא מזדיינת? או, זה דוק משמעי כמובן. מי זה יכול להשתמע שהיא מזדיינת כמו שפן, או שהיא בכלל לא מזדיינת? נו טוב. כולנו נבראנו בצלם. אפילו אשתך. יש רק התחייבות אחת. להיות ישר. אין לך שום התחייבות אחרת, תשקול את זה בראש שלך. אתה מכיר את האיש שמנהל את המדינה הזאת? לא? טוב. בכל אופן, הוא ממש בחור זהב. הוא לקח אותי הצידה לפני כמה ימים, ביום רביעי שעבר, נדמה לי זה היה, הוא לקח אותי הצידה, באיזו קבלת פנים, החמי מחול,
הוא לקח אותי הצידה, אותי, והוא אמר לי, הוא אמר לי במה שאני יכול לתאר רק בתור לחישה צרודה, ניק, הוא אמר, ניק, זה השם שלי, ניק, אם אי פעם אתה תתקל במישהו, שתהיה לך סיבה להאמין שהוא עולה לי על העצבים, אז תגיד לו רק דבר אחד, תגיד לו שהיושר היא המדיניות הכי טובה. הגבינה הייתה ממש מעולה. איזים. אחת לדרך. לאשתך ולי הייתה יופי של שיחה. אבל ממש לא הייתה לי ברירה אלא לראות שהיא לא נראית הכי הכי בסת. כנראה. קורה. בנשים. אתה יודע, חביבי, אני בהחלט אוהב עוד כמה דברים. חוץ ממוות. המון דברים. טבע, עצים, דברים מהסוג הזה. שמיים כחולים, פריחה. תגיד לי בכנות, אתה מתחיל לאהוב אותי? אני חושב שאשתך כן. היא מתחילה להתאהב בי. היא ממש על הסף של התאהבות. הצרה היא שיש לי יריבים בגלל שפה כולם התאהבו באשתך. העיניים שלה הדיחו אותם. מה שמה? ג'יילה? או משהו כזה? מי היית מעדיף להיות? אתה או אני? אני הייתי בוחר בי אילו אני הייתי במקומך. הצרה איתך, למרות שאני מודה בכל המעלות שלך, שאתה בצד המפסיד. ואני פשוט לא מסוגל לעשות שום צעד מוטעה. קלטת את העניין? אלוהים, עליי להודות. אני חייב להתוודות בפניך. אני מעולם לא התרגשתי כל כך. במשך כל ימי חייו, כמו חיי, כמו אז, רק לפני כמה ימים, ביום שישי שעבר, נדמה לי, האיש שמנהל את המדינה הזאת, הודיע למדינה, כולנו פטריוטים. כולנו כאחד. כולנו נוטלים יחד במורשת משותפת. חוץ ממך, כנראה. אני מרגיש קשר, אני מרגיש זיקה, אני נותן חלק בעניין גדול ומשותף, אני לא לבד, אני לא לבד! הרוב אותי. מה? הרוב אותי. תגיד, מה העניין? מה בשם אלוהים, מה העניין? אתה אולי סתם רעב או צמא. בוא אני אגיד לך משהו. אני שונא ייאוש. לדעתי זה בלתי נסבל. הסירחון שלו עולה באפי. זה פגם חמור, ייאוש. פרי ביושים. הוא סרטן. יש לסרס אותו. למען האמת, לעתים קרובות אני ראיתי שזה פועל. קצץ את הביצים, והנה האיש אף לו דרך החלון, ואתה נשארת גבר מאושר או אישה מאושרת. תסתכל עליי. הנשמה שלך. זורחת מבעד לעיניך. ריז, חושך, חיוך.
מה שמך? ניקי. באמת? מוזר מאוד. אתה אוהב קאובויים ואינדיאנים? כן, קצת. מה אתה באמת אוהב? אווירונים. אני אוהב. אמיתיים או צעצועים? שניהם. באמת? למה אתה אוהב אווירונים? כי הם טסים נורא מהר, באוויר. האמיתיים בכל אופן. והצעצועים? אני משחק שהם טסים מהר כמו האמיתיים. אתה אוהב את אבא ואמא שלך? אתה אוהב את אבא ואמא שלך? כן. למה? למה? אתה חושב שזאת שאלה שקשה לענות עליה? איפה אמא? אתה לא אוהב את אבא ואמא שלך. אני כן. למה? היית רוצה להיות חייל כשתהיה גדול? לא אכפת לי. לא? טוב. אתה אוהב חיילים. טוב. אבל אתה ירקת על החיילים שלי. אתה בעטת בהם. אתה התקפת אותם. הם היו החיילים שלך? אלה החיילים של המדינה שלך. גם הם לא אוהבים אותך, חמודי. מתי הכרת את בעלך? כשהייתי בת 18. למה? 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 למה לא? למה לא? למה לא? פגשתי אותו כשהייתי בת 18. למה? הוא היה בחדר. חדר? חדר? באותו החדר. איזה אותו? שאני הייתי? חדר? איזה חדר? החדר של אבא שלי. אבא שלך? איך את מעיזה? חזירה מזדיינת. אבא שלך היה אדם נהדר. ארצו גאה בו. הוא מת. הוא היה איש של כבוד. מת. האם את מוכנה לפגוע בזכרו של אביך? האם את מוכנה לבזות, להשפיל את זכרו של אביך? אביך לחם למען ארצו. אני הכרתי אותו. אני הרצתי אותו. כולם הריצו אותו. הוא האמין באלוהים. הוא לא חשב כמוכם. תינופות! הוא חי, הוא חי! הוא היה ברזל וזהב! הוא היה נכון למות, הוא היה נכון למות, הוא היה נכון למות למען מולדתו, למען אלוהיו. הוא אמנם מת, מת, מת למען אלוהיו! זונה. להשריץ בת כזאת איזה גורל. נפש ומללה נרדפת לנצח מי. חלאה וזוהמה כמוך, איך את מעיזה לשוחח איתי על אביך. אני אהבתי אותו כאילו היה אבא שלי. איפה פגשת הבעל שלך? ברחוב. מה עשית שם? הלך. מה הוא עשה שם? הלך. נפל לי משהו. הוא הרים אותו. מה נפל לך?
שיקורה. היית מסוממת. את התחמקת מבית החולים. אני לא הייתי בשום בית חולים. איפה את עכשיו? איפה את עכשיו? את חושבת שאת נמצאת בבית חולים? את חושבת שיש לנו נזירות שם למעלה? לא נזירות. מה, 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 מה יש לנו שם למעלה? הם אנסו אותך? כמה פעמים? כמה פעמים נאנסת? כמה פעמים? זוהי האצבע הגדולה שלי, וזאת האצבע הגדולה הקטנה שלי. תסתכלי, אני מנפנף בהם לפני העיניים שלך. כמה פעמים אנסו אותך? לא יודעת! ואת חושבת את עצמך לידה מהימנה. את אישה מקסימה. טוב, זאת אומרת, היית. הבן שלך הוא בן 7. הוא שמו קטן. את עשית אותו כזה. את לימדת אותו להיות כזה. הייתה לך ברירה. היית יכולת לעודד אותו להיות בן אדם הגון. במקום זה, את עודדת אותו להיות שמו קטן. את עודדת אותו לירוק, להרביץ לחיילי הכבוד, לחיילי אלוהים. טוב, במובן מסוים זה נראה לי עניין תיאורטי. את לא מעניינת אותי בכלל. אולי אני אפילו אשחרר אותך מפה במשך הזמן. אבל עושה רושם שתוכלי להיות קצת לשעשע אותנו לפני שתלכי. מה נשמע? מסתדרים? חיים? כן? כן, כן. באמת? איך? R-O. אני לא יכול לשמוע אותך. הלשון שלי. הלשון? מה קרה לה? מה דעתך על איזו לגימה? מה ביחס לאיזה משקה, אה? אחת לדרך. תשתה. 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 זה יעמיד לך אותו. ואז נמצא מישהי שתגמור לך. אנחנו יודעים איך לעשות את זה. יש לנו בית זונות סוג א' בקומה השישית. נרות, מנורות, כל העסק. הם ילקקו, הם ימצצו לך עד שאתה תתפרק לגמרי. כולן מתנדבות, האבות שלהם בעסקים איתנו, והעסק שלנו, פשוט כדי להזכיר לך, הוא לשמור שהעולם יהיה נקי לאלוהים. תפסת? תשתה. תשתה. אתה מסרב לשתות איתי? לחיים. אתה יכול ללכת. אתה יכול לעזוב. עוד ניפגש שוב, אני מקווה. אני בטוח שאנחנו נשאר חברים טובים.
צא החוצה, תענה מהחיים, תהיה טוב, תאהב את אשתך. היא דרך אגב תצטרף לחבות שבוע בערך. היא מתחשק לה. כן, אני מרגיש ששנינו הפקנו תועלת מהשיחות שלנו. מה? מה? הבן שלי. הבן שלך? אל תדאג לו. הוא היה שמוק קטן.